רק את מה שהרב ליצמן אמר, בגלל שאני מסכים עם כל הדברים האלה. אנחנו גם בעבר כבר התחלנו לפעול למען כלל הציבור, כל אחד בתפקידו, אבל זה הלך לאיבוד במהלך שלושה חודשים של הגשת הרשימות. רבים ומדברים על כל מילה ועל כל סעיף בהסכם, שזה היה מוציא את דיבתנו רעה. היום זה יום היסטורי, הוא יום היסטורי מכל בחינה אפשרית, כל אחד לפי עניינו, אבל הוא קודם כל יום היסטורי, בעצם הוא שאנחנו מפלגה ראשונה, שאנחנו מבלי שיהיה מריבות, כפי שהרב ליצמן אמר, אנחנו חתמנו על הסכם, שאגודת ישראל בדגל התורה, או דגל התורה באגודת ישראל, הולכים יחד, עם הסכם ברור, לא רק לקדנציה אחת, אלא לשתי קדנציות, מוריד את החשש שאולי יש איזשהו דבר שהוא איננו שוויוני, אז זה מתחלף, זה דבר שהוא רעיון נכון, זה רעיון ש... צריך לפעול על פיו. לפנינו אתגרים באמת גדולים, לא משהו כזה, סביבנו יש בוקה ובולקה. בכל המפלגות האחרות אנחנו רואים מפלגות קמות, מפלגות נופלות, מפלגות מתאחדות, מפלגות מתפלגות. אנחנו הולכים בשקט, בבטחה, בברכתם של גדולי ישראל שליטה. אני אמרתי, זה בעצם גדולי התורה, זכר צדיקים לברכה, של שמחים כנראה ביום הזה שהולכים יחד, היהדות החרדית הולכת יחד. עשינו גם סעיף בהסכם שבו נוכל להתאחד עם עוד מפלגות אחרות, אם אכן זה יסתדר, אבל זה צריך לעשות בהסכמה. בכלל, יהדות התורה לא תקבל החלטות כל אחד לפי עניינו לבד. הכל צריך לעשות בהסכמה, ואני מקווה שאכן התהליך הזה שעליו חתמנו הוא תהליך שעכשיו פנינו אל הציבור, גם פנים לציבור החרדי, כדי שכולם יבואו להצביע, כדי להסביר את החשיבות שבעניין, שאנחנו עושים את זה ביחד, וגם עם פנים לציבור שאיננו חרדי, שעבדנו בשבילו. שאני אמרתי פעם שהרב ליצמן נעשה את טיפולי השיניים, מישהו אמר לי, אתם סקטוריאלים, אמרתי, לא ידעתי שלחילונים אין שיניים. יש שיניים לכולם, הוא עשה את זה בשביל כולם, אנחנו משתדלים כל אחד בתפקידו לעשות את זה, ופנינו גם לציבור שאיננו ציבור חרדי. אנחנו קוראים לו לבוא ולהצביע עבור יהדות התורה, ואנחנו מבקשים את התמיכה שלו, כפי שאנחנו פעלנו, במשך כל הקדנציה הזאת בשביל כולם. אנחנו מבקשים את התמיכה כדי שיהיה לנו יותר כוח לפעול למען כל הציבור.